ערב טוב, היום אנחנו מתעסקים בשאלה התקשורת, איך הפכנו לאויב מספר אחד של הציבור. בשביל לענות על השאלה הזאת, איתנו היום טלי בן עובדיה, אחת מהנשות התקשורת החזקות בישראל. טלי, ערב טוב. ערב טוב. בערך 22 עשורים במקצוע. נראה הייתי אומרת, 5 שנים האחרונות, כולם נורא אוהבים לשנוא אותנו, זה דבר שגם עובד כרגע בארצות הברית. איך לדעתך התקשורת בישראל הגיעה למקום שאף אחד כמעט לא מאמין בה? בואי נגיד ששני כוחות עבדו במקביל. מצד אחד הטעויות שעשתה התקשורת, מצד שני עבודה מאוד מאוד שיטתית של הפוליטיקאים שלקחו לעצמם כמעט את האג'נדה לכסח את התקשורת בכל צורה. איזה טעויות עשתה התקשורת? לא מעטות. לדעתי, תקשורת שלא מצליחה לנבא תוצאות של בחירות ב-2015, היא תקשורת מעט מנותקת מהעם, אם היא לא הצליחה לעשות את זה ולא לקרוא את המפה בצורה שהייתה כל כך מובהקת, אז לדעתי התקשורת התרחקה, היא הסתגרה במגדל השן שלה, לא ירדה אל הפריפריה, לא נתחה מספיק נכון. האם יש גם מקום להסתכל על הנושא שעורכי עיתונים ראשיים, כמו נוני מוזס לדוגמה בימינו, יש גם את הנושא הזה. האם במשך שנים השילוב הזה בין הון שלטון, ועיתון, הוא משהו שהוא גם גרם לאובדן האמון של הציבור בעיתונות? אני חושבת שיש או שזה לא מעניין אותם בכלל. תשמעי, העיתונות ידעה הרבה פעמים משברי אמון לא קטנים עם הציבור. אני די להזכיר את פרשת האזנות הסתר, שאז נדמה היה שאף אחד לא יחזור לקרוא עיתונים אחר כך, ובכל זאת הצליחו לשקם את האמון, והקהל חזר, ועיתונים עדיין הם אחד הדברים הכי קריאים בישראל. אבל אם נסתכל על זה, הכניסה של ישראל היום לשוק התקשורת עשתה כאן נקודת מפנה שהפכה מלחמה כלכלית למלחמה על אג'נדות. זה קודם כל ובראש ובראשונה ובסוף זה עניין של כסף. האם צריך אותנו עדיין? אם אנחנו מסתכלים על העולם ומסתכלים על מנהיגי ציבור, ראש הממשלת ישראל, בנימין נתניהו, מדבר אל העם שלו דרך רשתות חברתיות. הוא לא צריך אותנו. אבל התקשורת היא לא נועדה לדברר פוליטיקאים. מה זאת אומרת אם צריך אותנו? אבל לתת להם זמן קשה, כמו שאומרים. לשאול אותם את השאלות הקשות. זה דבר שלא יתאפשר לתקשורת בישראל במשך השנים האחרונות. נכון, וזה לא פטנט שרשום על שמו של בנימין נתניהו. הוא המציא אותו אריאל שרון, שראובן אדלר, אז יועצו האסטרטגי, טבע את המשפט, עוד אף אחד לא הצטער על רעיון שהוא לא נתן, וזה היה עוד לפני שהפייסבוק היה להיט כל כך גדול של פוליטיקאים. אז בואי נאמר שהקשר פוליטיקאי, תקשורת, ניתק עוד כמה שנים קודם לכן, אז זה לא קשור כרגע לעניין הרשתות החברתיות, אבל התקשורת עשתה כאן עבודה יפה מאוד, גם בלי לראיין פוליטיקאים. בואי, אני אפתיע אותך, לראיין את פוליטיקאים זה לא גליק כל כך גדול, זה תמיד משעמם, הם תמיד מדקלמים את מה שיש להם לומר. התקשורת צריכה לעשות תחקירים. כן, אבל עדיין יש לך את ההזדמנות לשאול את השאלות הקשות למנהיג של הציבור. אתה שואל שאלות קשות, המנהיג ציבור ידקלם את התשובות שהכין לו היועץ האסטרטגי, הרבה טוב לא יוצא מזה. תחקירים, תחקירים, תחקירים. תמיד. נשים בתקשורת הישראלית. את 2 עשורים בתקשורת, את יודעת, יש שיגידו שאת... אומרים עלייך הרבה דברים, בואי ניגע בזה. כן כוחנית, לא כוחנית, האם זה בגלל שאת אישה, ולמה אישה עדיין לא מנהלת ממש מערכת שידור בישראל? אומרים עליי שאני כוחנית, יש שיאמרו שאם היית גבר, היו אומרים עליי שאני אסרטיבית ושאני מנהלת מצוינת. אני מכירה את הגישה הזו. אני חושבת שיש עדיין תקרת זכוכית, למרות שנשים פרצו בעשור האחרון בצורה מאוד מאוד משמעותית בתקשורת הישראלית. אני חושבת שזה לא רק הנשים שמובילות את כל השידורים במדינת ישראל, נשים שעורכות מהדורות, ובואי תני לי להגיד לך, עורך מהדורה בטלוויזיה, עורך מהדורה מרכזית, הוא אולי הדמות הכי משמעותית ברמה העיתונאית מכולם, ואת התפקיד הזה ממלאות לא מעט נשים. היה לי הכבוד להיות הראשונה שבהן, ויש עוד כאלה שעושות את זה היום. אז הייתה פריצה מאוד גדולה. עד שיתנו לה את ההגה לבד ביד, עם התקציבים, רחמנא ליצלן, ייקח עוד זמן כנראה. ייקח עוד זמן. מחשבות על העתיד של התקשורת בישראל בשנים הקרובות? אני חושבת עכשיו לקראת פירוק, דברים חדשים וכו'? כן, אני לא חושבת שהתקשורת צריכה כל כך להיבהל מהדברים האלה. בסך הכל היא יכולה להסתכל אחורה בגאווה. חלק גדול
דברים שמפרנסים היום, העובדות שמפרנסות היום את חקירות המשטרה, נחשפו קודם כל בתקשורת, וזה רק מראה שיש כאן תקשורת חזקה, בריאה, שיודעת את מלאכתה, ולא במקרה נכנסים בה כל כך חזק. כנראה שיש ממה לפחד. טוב לשמוע. תודה לך ותודה שצפיתם.